מרובע עם 4 פינות, נוסיף משולש שיהיה לנו גג, דלת וחלון נצייר מיד, ונראה שבנינו בית לבד, בית קטן עם גג אדום, דלת בכניסה ויש גם חלון, ואם תחשבו שמשהו חסר, תרנגול וכלב ישחקו בחצר. מלבן משולש ועוד משולש, מלבן זה התורן, משולש זה מפרש, לפתע פתאום זה קרה, נראה שבנינו יופי של סירה, הסירה שלנו שטה בימים, עולה ויורדת על פני הגלים, ולמרות שאנו שייטים מלידה לא נשכח חגורת הצלה. מלבן עיגול ומרובע, משולש זה גג ומלבן לערובה, ואם נתבונן היטב באתר נראה שבנינו יופי של קטר, קרונות התחברו לקטר מאחור, האור מתחלף בשלט העצור, נהג הקטר משמיע צפירה והרכבת שלנו יוצאת לדרכה. נתחיל עם מלבן שיהיה הבסיס, 4 עיגולים יהיו הגלגלים, עיגול מלפנים ומשולש מאחור, ויופי של אוטו הצלחנו ליצור, נוסיף לנו הגה ומספר בחוץ, והאוטו שלנו מתאים למרוץ, ומי שרוצה יכול לצעוק, כי האוטו שלנו יגיע רחוק. צורה של מלבן תהווה את הגוף, נצרף עיגול לפנים ונוסיף גלגלים, נשתמש במשולש ליצירת הזנב, ועוד משולש לאזן את הגב, 2 מלבנים נחבר לצינור, ועכשיו יש לנו גם אותו, כשנסיים להרכיב את כל החלקים נוכל בשמחה להמריא לשחקים.